סטודיו לבישול, איפה שצילמנו את ההשוואה של המכונות קפה. צריכו להיות יום חמישי הזה ב7:30 בערב, אבל בינתיים סמסונג מודיעה על ריקול, זאת אומרת, היא הודיעה עליו כבר כשהייתה את התקלה בסוללה, עכשיו היא מודיעה על שינוי קטן נוסף. הם הולכים להגביל את הסוללה של מי שלא יחזיר את המכשיר, אנחנו מדברים פה על דרום קוריאה כי הוא לא יצא יותר מדי לעולם, מי שלא יחזיר את המכשיר, הסוללה שלו תוגבל ל-60% בלבד, היא לא תוכל להיטען יותר מזה, וזאת עד שהם יפתרו את הבעיה בסוללה או במנגנון של הטעינה עצמו. המכשיר לא הגיע ליותר מדי שווקים בעולם, אם בכלל, הוא כן עבר את התאריך חפצה שלו, אבל בוא נגיד לישראל הוא בהחלט לא הגיע, ההשקה שהייתה צפויה נדחתה, אין כרגע עוד מידע לגבי זה, חוץ מהעובדה שהם מגבילים את הסוללה, ככה שזה אומר שעדיין אין להם פתרון אחד משמעותי לכל הבעיה הזאת. אז לעוד חדשות, סקירות השוואות מעניינות מהארץ ומהעולם, תעשו לנו סאבסקרייב כאן למטה.